ברוכים הבאים לבית המשפט המחוזי החדש של מחוז מרכז שבעיר לוד. בניין בית המשפט שהוקם בעלות של כ-110 מיליון שקל, כולל 4 קומות, 24 אולמות דיונים שבהם מתקיימים משפטים ו-33 לשכות לשופטים. השבוע נפתח בית המשפט לראשונה והתקיימו בו דיונים. דקה לפני הפתיחה, ככה נראה בית המשפט שמנקז אליו את רוב ההליכים המשפטיים שמתנהלים כיום בארץ. בניין בית המשפט בנוי משלושה צירים שונים שמתחברים בסוף למקום אחד. ראשית, החלק של הקהל, שכולל את המזכירויות, קבלת הקהל, המסדרונות הרחבים ושטחי ההמתנה. בציר השני נמצאים העצורים שבאים להערכות מעצר. חלק זה סגור בדלת ביטחון מיוחדת, והוא כולל את חדרי המעצר, חצר מגודרת שאליה נכנסות מכוניות של שירות בתי הסוהר ומעליות נפרדות. באמצעות המעליות עולים העצורים ישירות מחדרי המעצר לאולמות השיפוט. בשונה מתאי המעצר האחרים שנמצאים בבתי המשפט ברחבי הארץ, כאן התקרה היא הרבה יותר גבוהה. מבחינת השב"ש יש לזה יתרון משמעותי, מכיוון שהעצירים לא יכולים להרוס את המצלמות. חידוש נוסף שנמצא זה הדלת הזאת. בבתי משפט אחרים השירותים שנמצאים כאן חשופים ואין פרטיות לעציר. החלק השלישי בבית המשפט שייך לשופטים ולעוזריהם. בבית המשפט בלוד מכהנים 28 שופטים. לאורך מסדרון ארוך נמצאות לשכותיהם, ובצמוד אליהן נמצאים המשרדים של העוזרים המשפטיים. שלושת הצירים הללו נפגשים במקום אחד, אולם בית המשפט. בית המשפט המחוזי מחוז מרכז, שמנוהל על ידי הנשיאה הילה גרסטל, נחשב להצלחה גדולה. הוא החל לפעול בסוף 2007, וב-2011 כבר היה בית המשפט שבו נפתח מספר התיקים הגבוה ביותר בישראל. כעת נותר לראות כיצד ישפיע המעבר של בית המשפט מפתח תקווה ללוד על נכונותם של עורכי הדין להמשיך ולהגיש אליו הליכים משפטיים. האם השופטים המכהנים בו שידועים ביעילותם ימשיכו להוות יעד אטרקטיבי גם בלוד?